מה הופך מקום להליכתי? נגיד, שכונה של בנייני מגורים בלבד ורשת של שבילי הליכה ביניהם. האם היא הליכתית? לדעתי לא, כי זה לא מספיק להיות מסוגל ללכת, צריך שיהיה לאן ללכת. כמה מהיעדים שיש לנו סיבה להגיע אליהם נמצאים במרחק הליכה? כמובן שהתשובה תהיה שונה אפילו לשני אנשים שגרים באותו בית, כי כל אחד מאיתנו הוא אדם שונה, עם חיים שונים, עם העדפות שונות. לכן בשכונה הליכתית יש הרבה יעדים שונים ומגוונים במרחק הליכה. וההליכה אליהם נוחה, נעימה, בטוחה ומעניינת. אז נתחיל מהמגוון. בואו נעשה תרגיל. ציירו מעגל של 500 מטר סביב הבית שלכם, שזה בערך 10 דקות הליכה, ובואו נראה כמה דברים שונים ומגוונים יש במרחק הליכה. כשעשיתי את התרגיל הזה, הופתעתי, כי אף פעם לא שמתי לב כמה דברים יש לי ליד הבית. אז השבוע הלכתי לספר שלי, שנמצא בערך 10 דקות הליכה מהבית. אבל אם יום אחד חלילה ארצה לעזוב אותו, אני מקווה שלא יראה את הפרק, אוכל ללכת גם לספר הזה או הזה. ספרתי 9 מספרות במרחק 10 דקות הליכה מהבית. הקפה האהוב עליי נמצא פה, שזה בדרך לקניות, או פה, שזה בדרך לרכבת. בבית הקפה הזה יש מאפים טעימים ונוף לפארק, ובזה יש אווירה נעימה של גן, ויש עוד כמה אופציות. ירקות אפשר לקנות פה או בערך בעוד 10 מקומות. עכשיו, יש הבדל עקרוני בין להגיע לאנשהו ברגל לבין להגיע ברכב או באוטובוס. כשהולכים ברגל, אז בכלל בלי לתכנן, מגיעים לא רק למקום שהלכנו אליו, אלא גם לכל המקומות שבדרך. הנה, בדרך מהספר קניתי קלמנטינות. הדרך לא פחות חשובה מהיעד. כשאנחנו הולכים, אנחנו לא מוכווני מטרה. אנחנו חוקרים ומסתכלים מסביב, אנחנו רואים אנשים ומרגישים פחות בודדים. ואם יש לנו זמן, אז אנחנו גם עוצרים או משוטטים, כי זה כיף. זה בטח יותר כיף מלעמוד בפקק. לכן עיר הליכתית היא לא רק עיר שבה יש מגוון מקומות ללכת אליהם. זאת גם עיר שבה הדרך למקומות האלה כוללת מגוון ועניין ויעדים נוספים. אז לדוגמה, במרחק 10 דקות הליכה מהבית שלי יש צעצועים, מסעדות, טמבוריות, קצבייה, סנדלריה, רופאי שיניים, מכוני קוסמטיקה ובקרוב תחנת רכבת קלה. במרחק 10 דקות הליכה אפשר לקנות מה שרוצים 24/7, ובכלל יש ברמת גן יותר ויותר מקומות שפתוחים בשבת. ויש גם כמה מבנים מיוחדים, בתי מלאכה ומשרדים שהופכים את האזור לפחות חדגוני. במרחק 15 דקות הליכה יש 5 בתי ספר, די הרבה גני ילדים, והמון דברים, כמו בגדים, נעליים, מצלמות, מוצרי חשמל, ספרים, סירים, דולרים, שייקים, פאזלים, ואפילו חיי לילה. וכמובן, גינות משחקים, גינות כלבים, והכי חשוב, טבע. טבע לא מגונן, לא מלוטש, לא מגודר. טבע שחי את חייו, ואנחנו יכולים להביט בו מהצד, בכבוד ובצניעות. אז כן, ברמת גן ובערים ותיקות אחרות בארץ אפשר לעשות כמעט הכל בהליכה, וגם ליהנות מהדרך ולעשות עוד דברים בדרך. אבל האם זה מספיק? בהתחלה הזכרתי כמה דברים שהופכים עיר להליכתית, אז אמנם יש לאן ללכת, אבל האם הדרך בטוחה ונעימה? וכאן לפעמים יש בעיה. הפוטנציאל הגדול של ההליכתיות בישראל מבוזבז. הערים שלנו היו יכולות להיות הרבה יותר טובות, כי כמה חבל שהרחובות שלנו עדיין מתוכננים מתוך הנחה שכן חייבים רכב לכל דבר. למשל המדרכות. המדרכות צרות ומפותלות כדי למקסם את מקום החנייה. עם הפיתולים האלה הרבה אנשים מעדיפים כבר ללכת על הכביש, ואדם בכיסא גלגלים בכלל לא יכול להגיע לחלק גדול מהמקומות. ולא מספיק שאחסון של מכוניות ישתלט על כל המרחב הציבורי, ועוד בחינם על חשבון משלם המיסים. האחסון הזה משתלט גם על מעט המקום שנשאר להולכי רגל. לאפשר את ההשתלטות הזאת בתירוץ של מצוקת חנייה זה אבסורד. הדרך היחידה לפתור את מצוקת החנייה היא להפוך את האלטרנטיבות לנוחות ומזמינות, וזה עושה בדיוק את ההפך. לא חבל לבזבז את כל הפוטנציאל של עיר הליכתית על ידי תכנון כל כך מוטה רכב פרטי? וההתאכזרות הזאת לילדים, לקשישים ובעיקר לבעלי מוגבלויות זה משהו שאני פשוט לא מסוגל לתפוס. כל שנעשה רחמן על האכזרים, לסוף נעשה אכזר על הרחמנים. עכשיו, חנייה זה דבר חשוב, ואין ספק שהרבה אנשים חייבים רכב ביומיום. השאלה היא הפרופורציה.
הנה נתון שלולא בתוך עמנו היינו חיים היה נשמע לנו מטורף. על פי נתוני עיריית תל אביב יפו משנת 2020, הרכב הפרטי תופס 69% מזכות הדרך בעיר, שזה הרבה יותר מהחלק שהוא צריך לתפוס בהתניידות בעיר. וזה בתל אביב. תחשבו כמה זה בערים אחרות. כדי להפוך עיר להליכתית צריך קצת לשנות את הפרופורציה. וזה קורה. לדוגמה, בצומת הזה ברמת גן הרחיבו את המדרכות והפכו את החצייה להרבה יותר בטוחה, במחיר של ביטול כמה מקומות חנייה. דוגמה גדולה ואמיצה היא פארק המסילה בתל אביב, שיצר חיבור הליכתי מדהים בין אזורים בעיר שהיו מנותקים. אתם בטח זוכרים שקודם זה היה חניון ענק, ולעיריית תל אביב היה אומץ פשוט לבטל אותו. וזה עובד וזה הגיוני, כי ככל שההליכה בעיר טובה יותר, ככה פחות צריך רכב פרטי. גם בהמשך, ברחוב יהודה הלוי, בוטלו כמה נתיבי נסיעה וכמה נתיבי חנייה, כדי להפוך את המדרכה למקום נעים, שקט ובטוח. כי לעשות מקום לאנשים להגיע בנוחות לרכבת הקלה או לכל מקום אחר, זה הדבר הכי חשוב והגיוני. יש עוד דוגמאות איך תל אביב נותנת יותר מקום לבני אדם, גם במחיר של ביטול מקומות חנייה ונתיבים, ויש פה עוד המון פוטנציאל לא ממומש. אנשים אומרים ששיפור ההליכתיות והנגישות לבעלי מוגבלויות, כשזה בא לפעמים על חשבון מקומות חנייה, זה צעד לא פופולרי. אבל אין סיבה ששיפור ההליכתיות לא יהיה פופולרי, כי כולנו הולכי רגל, גם מי שנוהג. אז לקראת הבחירות המוניציפליות המתקרבות, אולי נהפוך את ההליכתיות לנושא מספר 1 שמדברים עליו. לדוגמה, אתם יכולים להצטרף לכל אחד ממגוון הארגונים שפועלים למען הולכי רגל. ואם יש ארגונים ששכחתי כאן, אז סליחה ותוסיפו בתגובות. אז עיר טובה צריכה שתהיה בה סיבה ללכת ברגל, ושההליכה תהיה בטוחה, נעימה ומעניינת. יש לי עוד הרבה מה להגיד על זה, ואם זה מעניין אתכם, תלחצו על כפתור הרישום וגם על הפעמון שלידו, כדי לקבל תזכורות על סרטונים חדשים. ויש גם אחרים שאמרו את זה לפניי, והרבה יותר טוב ממני. אז לשם התחלה, אם אתם עוד לא עוקבים אחרי Not Just Bikes ו-Strong Towns, אתם חייבים. צירפתי עוד כמה קישורים רלוונטיים בתיאור. ותעשו את התרגיל וספרו לי בתגובות. מה גיליתם ברדיוס 500 מטר מהבית שלכם? האם משהו הפתיע אתכם? ובאיזה מחסומים נתקלתם בדרך? ועד הפעם הבאה, ביי! תגיד, מה שלום הבית? Así,